שלום לכולם, אני שער שושן ו... בואו נלך למקום אחר. זה קצת יותר טוב, לא? תראו, אנחנו מדברים היום על האליט 750NC של JBL, סרטת אברסט, אחת האוזניות היותר יקרות של JBL. מה שהן מציעות, וזה הקטע המעניין, זה פשוט ביטול רעשים אקטיבי מאוד איכותי. הן פיזית, וזה כבר מגוחך, ענקיות. תראו איזה גודל. ואתה נראה מצחיק כשאתה מסתובב עם זה ברחוב, כי זה כאילו... אין יש לך ראש אבטיח על המוח. אבל מבחינת האיכות והביטול רעשים הם מאוד מרשימות. הרעיון של השתקת רעשים היא שיש פה מיקרופון ששומע את הרקע ואז הוא מחזיר צליל הפוך, מה שגורם לסאונד לשמע כאילו בלי, פשוט לא שומעים את הרעש הזה מסביב, שזה מאוד חשוב, סביבה רועשת, כמו פה למשל, או במטוס, כי גם במטוס יש הרבה מאוד רעש. עכשיו, משהו חדש שהוסיפו למוצרים האלה, זה את האפשרות לשמוע הם בחוץ. זאת אומרת, לא רק לבטל את הביטול רעשים, אלא גם להוסיף שמיעה חיצונית. ואז, נגיד, הדיילת בא ושואל אתכם משהו באמצע הטיסה, זאת לא בעיה. אתם לוחצים על הכפתור, אתם יכולים לשמוע low, ואז high. זה נקרא ambient aware או environment aware, כל פעם שזה ביטוי אחר. כל הרעיון הוא שאתם לא צריכים להתעסק יותר עם להוריד את האוזניות, לשים את האוזניות, הוא נוח וזה קל. אני מאוד אהבתי את הקטע הזה. עכשיו בוא נדבר קצת על הסאונד. ב-750NC יש להם את הפרופיל סאונד הכי עשיר עם מה שיש לחברה הזאת להציע. אני אומר שבחינת הבאסים, הטראבל, האושר של הסאונד, זה נשמע אחרת לגמרי. זה יותר ממעולה. יש עומק מאוד מאוד מרשים בסאונד הזה. אותי זה מאוד הרשים. אני מאוד אהבתי את מה ששמעתי. מבחינת איכות, קשה לנצח אוזניות ברמה הזאת. השאלה אם תרצו את כל הבטטה הזאת על הראש שלכם, כי זה כבר משהו אחר לגמרי. שהבחינת נוחות, תראו, הן יושבות בנוח, אני קצת לא אוהב שהחלק הזה נמצא כל כך גבוה, כי אז אני לא יכול עם יד אחת לסדר את האוזניות, שזה פחות נוח. אתה אומר, זה מאוד בולט שאני מרכיב, חובש, לובש אוזניות עכשיו. זה נוח ולא נוח באותו זמן. עכשיו, מבחינת קיפול, שזה אני מאוד אהבתי, אפשר לקפל אותם ככה, אפשר גם לשטח אותם. זה מגיע עם נרתיק חיצוני, שאותו לא לקחתי איתי לנסיעה הזאת, כי סתם כי הוא תופס נפח, אבל אתם יכולים לשמור את האוזניות ממש יפה בפנים. עכשיו, בחינת שליטה, הדלקה וכיבוי זה לחיצה רציפה על הכפתור הזה כאן, יש ווליום שמאוד לא נוח לתפוס. פה אני אף פעם לא מצליח לעשות את זה עם האגודה, למרות שהכפתור האמצעי של ההפעלה או הצירה של המוזיקה בולט, עדיין לא תופס אותו. יש פה עוד כפתור שאפשר לתכנת אותו, לבצע פעולה שונה, והכפתור האחרון, מה שנקרא Ambient Aware, שעובר בין המצבים. ויש אפליקציה שאפשר להוריד, בחינמית, שדרכה אפשר לשלוט ולקבוע כמה Ambient Aware לכל אוזן, יכולים לשמור אוזן אחת, פנויה ואחת, לא, תלוי בכם. זה מאוד שימושי, במיוחד שאתם בתחבורה ציבורית, שיש הכרזות של הקרוז, אתם רוצים לשמוע מה יש לו לומר, אם משהו השתנה, למה עצרנו וכן הלאה. מאוד נוח שלא צריך לעצור את המוזיקה, אבל לא צריך להוריד את האוזניות שלוחצים ושומעים, אפשר גם להשאיר את זה רציף. הנוחות על האוזן, אלה אוזניות אובר איר, זה מכסות את כל האוזן, זה לא תקוע, כאילו זה לא לוחץ על האוזן, זה לא בתוך האוזן, שמאוד נוחות, אין שמיעה עצמית, כמו שקורה באוזניות אין-איר, זאת אומרת, אני יכול לדרוך על העקבים ולא לשמוע את החוותות האלה, שזה יותר מחשוב. וזה מה שהופך אותם לאוזניות להליכה במזג אוויר קר מאוד טובות. כמובן, אל תחשבו עליהן בהקשר לספורט, כי אתם תזיעו מאוד, הן לא בנויות לזה בכלל. עדיין מאוד דוחות.
עם האוזניות מגיעה גם ערכה כזאת נחמדה. יש בפנים את הקבל אוזניות, קבל USB, וזה מאוד חשוב, מתאם למטוס. המתאם הזה מאפשר לכם להתחבר פשוט למוטוס ולשמוע את המוזיקה שם. משהו שעד היום, גם במטוסים החדשים ביותר, יש אין שקע אוזניות נורמלי. יש את השקע המוזר הזה המפוצל, כי זה פשוט כדי שאנשים לא יגנבו את האוזניות הנוראיות שהם נותנים שם. אני אגנוב את האוזניות האלה, אבל כנראה שמספיק עושים את זה כדי להצדיק את זה. מבחינת סוללה היא מספיקה פה עד 15 שעות עם ביטור רעשים, עד 20 שעות בלי ביטור רעשים. מצאתי שבפועל זה קצת פחות שעתיים, שלוש, זה תלוי כמה אתם מדליקים ומחבים את זה, וגם כמה רחוקים אתם מהמשדר, זאת אומרת מהטלפון, מהלפטופ וכן הלאה, כי אז פשוט צריך להגביר קצת את העוצמה של הבלוטות. אז הלחות סאונד מעולה, נוחות מאוד גבוהה, כי באמת נוחות, לא נוחות לשינה אגב במטוס, אני כבר אגיד לכם מרוב הגודל, אבל באמת באמת נוחות על האוזן, חוט חומרים מעולה, ביטול רעשים אקטיבי מעולה, אופציות שליטה נרחבות, ה-JBL Everest 750NC, מקבלות מאיתנו, 9.5. הייתי שמח אם היו קצת יותר קטנות פיזית, זאת אומרת, כי יש פה חלקים שאתה רואה, זה סתם גדול מדי. בסך הכל, תמורה מדהימה.